במלחמה הבאה אנחנו נתקוף בעוצמה את המרחב האורבני. האויב הוא שבחר להתמקם שם. כשאנחנו אומרים שם, זה לא רק שהוא בחר להתמקם שם, אלא שמשם הוא יורה אלפי טילים ורקטות על אזרחי מדינת ישראל. משימתנו לעצור את זה. ההבדל בינינו לבין אויבינו זה שבניגוד לו לא, שעושה הכל כדי לתקוף אזרחים, אנחנו, בהתבסס על מודיעין טוב, על יכולות תקיפה טובות, על תמרון איכותי, נתקוף באופן שמבוסס מודיעין, והמודיעין שלנו מתפתח וגדל מיום ליום. אבל אנחנו נתקוף בעוצמה. אנחנו נתקוף בעוצמה מכיוון שאין דרך אחרת לעצור את האיום הזה, הכל כך מסוכן, את הופעת הטילים והרקטות על עם ישראל. אני אומר יותר מזה, אנחנו נזהיר את האוכלוסייה שחיה שם בצד השני, אנחנו נאפשר לה להתפנות, המיד אחר כך אנחנו נתקוף בעוצמה ונתקוף גם את התשתיות של המדינה המאפשרת. כל מה שתומך טרור, כל מה שמאפשר לטרור להתקיים, לפעול ולפגע נגדנו, חשמל, דלק, צירים, אנחנו נתקוף. תדע המדינה שמארחת את ארגון הטרור, שמאפשרת לארגון הטרור או שאפילו מעודדת את ארגון הטרור הזה, תדע שהיא נושאת באחריות. האחריות היא של ממשלת לבנון, האחריות היא של חמאס, האחריות היא של סוריה ואני לא רוצה למנות את כל שאר המדינות.